היום רצינו להראות לכם סרטון איך מדביקים מתקן גביסה דגם יהלום עם הבוכנות. אז מה שאתם מקבלים בערכה זה מתקן מוט ימני ועוד מוט שמאלי. יש להם את הבוכנות. הבוכנות מכניסים אותם בצורה כזאת. כמובן מתקינים את זה לקיר, יש שם ג'מבוים מצורפים לכל ערכה עם מחברים לחוטים. מחברים את זה לקיר ואחר כך מחברים את הבוכנות בצורה כזאת. זו הבוכנה מחוברת. אתם רואים? ככה זה הולך. אחרי ששמים את זה פה ושמים את המוט השני בצד השני, ניתן לכם דוגמה. מחברים, יש את המוט המקשר. המוט המקשר הוא עד 3 מטר. זה דוגמה שהיא 80 סנטימטר, אבל זה רק לצורך הדוגמה. והם מכניסים אותו פה. הוא נכנס פה במגרעת הזאת. יש ברגים מצורפים, שמים מפה בורג ומפה בורג, וכמובן שמים את זה בצד השני. שמים את זה בצורה כזאת, וזה המתקן גביסה, דגם יהלום. עכשיו אנחנו מסבירים לכם איך מחברים את החוט עם החיבורי נחושת, שלכל ערכה שיש לנו בחברה, זה נמכר עם החיבורים נחושת האלה. אז הצורה היא כזאת. שמים מכניסים לגלגל אחד, כמובן, גלגל שני, מכניסים את החבק הנחושת צד אחד, ומכניסים את החבק, את החוט לצד השני. אנחנו מגיעים למצב כזה. כמובן שצריך להיות 30-40 סנטימטר עודף של חוט בשביל שנוכל ליצור את המתיחה. ככה עושים את זה, מגיעים למצב הזה, מושכים את החוט בשביל ליצור מתיחה, ואחר כך עם צוות לוחצים באמצע, לוחצים פה בצורה קטנה ומעתקים. לאחר מכן חותכים את הקצוות סנטימטר ליד החיבוק, חותכים ואז זה עובר את הגלגל. כמובן שניתן לשרוף עם מצית את העודפים. כמובן שנתנו לכם פה לדגם שהוא יהלום שהוא כלפי חוץ, אבל פה לצורך ההמחשה אז זה בצורה כזאת. ופה ניתן לראות איך אנחנו מחברים את המוט המקשר עם הברגים בצורה כזאת.